נעשה פתיחת קופסה של חטיפים קוריאנים, סוף סוף משהו לא יפני, איזה נחמד. אז מה שנחמד בחברה הזאת, הקוריאן בוקס, הם עושים גם חטיפים, הם עושים גם קוסמטיקה קוריאנית, שולחים קופסאות, וגם קיי-פופ ומוזיקה ודברים כאלה. אז מישהו אוהב, אז נראה לי אחלה קופסה בשבילו. אז אני קיבלתי קופסת נשנושים, והם אומרים שהם שולחים כל אחד מכתב אישי ויפה. זה ממש נותן להרגשה נחמדה ששולחים לך מכתב אישי כזה. השקיעו בכתיבה, כל הכבוד להם. ונותנים לי נייר הדפס נחמד של קוריאן בוקס, ומאחר הם מסברים פחות או יותר על המוצר בקטנה, וגם את השם של המוצר ואיזה טעם זה. והם מאוד מקדישים בקטע הזה פה למטה שיש לכם אלרגיה מסוימת, אז לא ממליצים להם את הקופסה. וגם זה אותו דבר לגבי מי ששומר על כשרות או שהוא טבעוני או צמחוני, לא ממש ממליצים על הקופסאות, כי הם לא עכשיו יפרטו הכל מה צמחוני, מה טבעוני, מה בשר ומה לא, ככה זה. אז הדבר הראשון שאני רואה, אתם את כל הקופסה הזאת, איזה יופי. ראה, קיבלתי מתנה, אז זה קופסה גדולה שמקבלים פריט אחד קוריאני. קיבלתי אותו עם סרט חמוד, קצת נפל לי, וככה זה נראה. הנה. הוא יפה עם פרחים כאלה, פרחים ורדים יפים כאלה. אז יש לי עוד צ'ופסטיקס, ייי. אוקיי, יש לי פה שני שקיות גדולות שיוצאתי מהקופסה. אחת נראה לי, נראה כמו במבה בטעם דבש. וזה מה זה? זה נראה כמו צ'יפס עם רוטב לעוף. ככה זה נראה, הנה. אז בוא נטעמן איתם את הדבש, בוא נראה מה מסבירים לי בנייר שלי. איפה אתה? שקית דבש. זה? כן, זה. כתוב לי corn cheese, corn snack with cheese, אבל לא נראה לי שזה עם גבינה, נראה לי זה עם איך קוראים לזה, דבש? אם אני טועה? דווקא לא, יש מצב שאני טועה. יא, טעיתי, מאחורה יש ציורים של גבינה ותירס. אוקיי, בוא נפתח, אולי זה במבה בטעם גבינה. טעיתי, אני כתוב לי פה open. בוא נראה. ריח, אין ריח חזק. תראו איזה במבה ענקית, וואו. זה יכול להיות מגניב, במבה ענקית. זה גבינה מתוקה, אני לא אוהבת. אוקיי, כל השאר מרגיש כמו במבה, בלי טעם, בלי כלום. ופה יש פס אחד קטן של אמור להיות גבינה. אבל זה גבינה מתוקה, ככה זה מרגיש לי. לא יודעת מה הקטע, כנראה שאוהבים, בואו נדוקה פה. וזה החטיף הבא. זה נראה ממש מגניב, ראית, תראו את הייצוב מאחורה. העוף ממש שמח לשפוך את הרוטב על הצ'יפס. אז זה לא נראה לי בטעם עוף, זה נראה לי בטעם הרוטב של עוף. אולי רוטב קוריאני שאני לא מכירה. אנחנו פותחים את זה. דווקא עשינו לא מזמן איזה אתגר צ'יפסים הזויים שיש ביפן. נראה כמו צ'יפס רגיל. יש ריח מתקתק, אני מריחה פפריקה. מתוק. אז זה רוטב מתוק כזה, כנפיים מתוקות כאלה. זה טעם של קטשופוי כזה. מזכיר לי טעם של קטשופ וקצת פפריקה. זה מה שמזכיר לי. אבל נחמד. אוקיי, הביאו לי שני שקיות תה. כתוב לי פה שזה פרפל קורן טי. אני רוצה לטעום את התירס הסגול הזה. אז עשו מזה תה מגניב. אני לא יכולת לשתות עכשיו, חם לי מדי. אני מתה מחום. אני מחם לי כל כך. זה הבא, אז מי שעוקב אחרי כבר יודע מה זה. זה פטריות שוקולד כאלה, ביסקוויט ושוקולד, נורא נורא טעים. אז כנראה בקוריאה יש להם משלהם. כמו שלנו יש את הקוקי קיף כיף. הם עושים גם סוג של חיקוי.
אז הנה הפטריות שלי עקומות. למה הן עקומות? אוקיי. בטעם ביסקוויט ושוקולד. מאוד פשוט, תמרחו נוטלה על ביסקוויט וזה אותו דבר, רק שזה בצורת שוקולדים חמודים. שוקולד חלב, ביסקוויט רגיל לגמרי, וקוראים לזה צ'וקו בוי. זה הבא, הביאו לי בחבילות הקטנות, נראה לי זה היה אריזה גדולה ופשוט חלקו את זה. אז אומרים לי לפתוח ככה, איך אני אמרה לפתוח את זה? מה זה? אוו, זה ופל כזה עם מילוי. חוץ משזה כתוב על זה קראון, אין לי מושג מה זה. קראון סנדו, צ'וקו ונילה, פלייבורד סנד. במקרה זה כן בטעם חול. הוופל במיוחד. מילוי שוקולד. קצת יבש, הייתי צריכה אפשר לשתות עם זה, זה מה שאני צריכה. בוא נעבור לבם, עוד חברת קראון של בייקרי. מה זה בייקרי? צ'יז קייק. אני לא אוהב צ'יז קייק. אוו, זה כזה חמוד, זה כזה עוגה קטנה כזאת. זה ממש טעים. זה לחוטי, רך. בעיה שלא מרגישים את הגבינה. את העוגה גבינה, אז זה ממש נהדר. נראה לי משהו כזה אפשר למצוא בארץ. אז הביאו לי שני עוגות מחברת גם קראון, כנראה קראון מאוד פופולרי. אז זה סטרוברי פאי צ'וקו פאי וויט סטרוברי קרים אינסייד, עם שוקולד תותים בפנים, או קרם תותים בפנים, וזה פשוט עם בננה, עם ציפוי שוקולד. אני אתן את התות. ככה זה נראה. זה לא בין האהובים עליי. נראה תמיד עמוס מדי בדברים, ככה זה תמיד נראה לי. השוקולד בננה פשוט אותו דבר. בננה זה הבא, זה זה, זה חברת קראון. כן, קראון סנדו. וואו, קראון ממש פופולרית, זה כמו קולבי פה. קראון סנדו צ'וקו ונילה פלייבורד סנד. מה אתם מרצינים? הבנתי. אז הזה שקיבלתי זה בננה אייס הים בננה קרים וואפל, וזה צ'וקו ונילה פלייבורד סנד. אני מקווה שזה לא באמת בטעם חול. הם מתכוונים לסנדוויץ', סנדוויץ', הבנתם? אז יש ביסקוויטים, שני ביסקוויטים ושוקולד קרם כזה. זה ממש נחמד. זה אהבתי מאוד. השוקולד קרם ממש עבר לי, והעוגיות האלה, זה לא עוגיות, זה ביסקוויטים האלה שלפעמים הם בטעם גבינה, אבל זה לא בטעם גבינה, זה כאילו טעם רגיל עם שוקולד. וואו, זה ממש נהדר. באטר וואפל, זה הדבר האחרון, באטר וואפל, וואו. בוא נראה מה זה בטעם חמה. מה זה? זה וואפל, איזה יופי. רק עושה לי גלידה. נהדר, אבל חסר לי מאוד גלידה. אז מישהו אוכל כזה, קחו איזה כדור גלידה ונילה עם זה, קצת אגוזים, אולי פטל. נהדר, לא צריך יותר מזה. וואה, זה טעים. אוקיי, זה הבא, זה פנטה, רק שתדעו, זה ג'לי פנטה. אז אומרים לי להכניס את זה לפריזר. אז גם היה לי קופסה של חטיפים יפנים שהביאו לי גם איזה משקה ג'לי כזה, אמרו להכניס לפריזר. אז לפני שאני שותה את זה, תראו ככה הלוגו של פנטה נראה בקוריאנית. מגניב, לא? מה נשתה? ממש פנטה בלי גזים. ממש עדין כזה, לא מתוק מדי.
אני אכניס את זה לפריזר, תעקבו אחריי באינסטגרם או סנאפצ'אט, אני בטח אשים תמונה מה אני חושבת על זה, או סרטון קצר. וקופסה מגיעה מדרום קוריאה, כשאני מדברת על קוריאה זה 100% סיכוי שזה על דרום קוריאה, כי שם כל הדברים המודרניים ויותר מתורבתים שם, כמו קיי-פופ ונשנושים ואיפור, כל הדברים הטובים באים משם. ובעיקרון זהו חברים, מקווה שנהנתם מתיחת קופסה, היה ממש כיף, תודה רבה שצפיתם, מקווה שלמדתם משהו חדש. ומי שאוהב קיי-פופ וקוסמטיקה קוריאנית, שיגיב לי בתגובות ואחלה קופסה בשבילו, או בשבילה. זהו. נשנושים, חטיף קוריאני. מה זה? כתוב לי, honey butter almond. שקדים, חמאה ודבש. זה נראה מעניין. בוא נפתח. אני אוהבת השקיות זיפר האלה. הם ממש שומרים על האיכות של המוצר. אוקיי, ככה זה נראה. אתם רואים? הנה. בוא נוציא שקד אחד.